אני בטוחה שלוקחים את הדבר הזה גם בחשבון. אני רק אגיד שזה לא בין לילה נפל, תמיד אנחנו מתריעים לפחות שבוע קודם, אז אנשים ידעו. ושוב אני אומרת, לפני זה גם המדינות האלה היו גם בהסרת מסע חמורה, אז גם את זה הם ידעו. אם ממשיכים במתווה הנוכחי ולא משנים את המודל, המדינות שייכנסו יהיו יוון, בולגריה ואיחוד האמירויות. זה המדינות שכרגע עומדות בקריטריונים, כשאיטליה וצרפת נכנסות להסרת מסע חמורה.